המיסיונרים אינם מפסיקים לטעון שהרבנים שינו את תהילים כ"ב כדי להסתיר ראיות לישו. הטענה המרכזית שלהם היא שהרבנים שינו מילה לקערי, ושהמילה מופיעה בצורה הנכונה בכתב היד 5-6 HEVPSA, ובכך טושטשה העובדה שבתהילים פרק כ"ב פסוק י"ז מדובר על חורים שנוקבו בידיו ורגליו של ישו הנוצרי. אנחנו ב-One God כבר חשפנו את השקר הזה מזמן. המיסיונרים פשוט מתעלמים מסגנון הכתיבה המאפיין את התקופה שבה נכתב קטע זה. יוד ארוכה הייתה מאוד נפוצה בכתיבה של אותה תקופה. בזמן האחרון הם מנפנפים בראיה חדשה. קטע נוסף מתוך מגילות ים המלח, 4Q88. וגם במקרה זה, בבדיקה פשוטה, קופצות לעין מספר בעיות רציניות. תזכרו, מדובר על אופן האיות של המילה כארי. נכון, קטע 4Q88 מכיל קטעים מתוך תהילים פרק כ"ב, אבל האיות בקטע פשוט אינו סדיר. לדוגמה, בפסוק ט"ו המילה נמס כתוב בסין ולא בסמך. אפשר אולי לטעון שהופעת סין במקום סמך היא סבירה, אבל בפסוק ט"ז הבעיה מתעצמת. במקום מודבק כתוב מדבש. ואם הדוגמאות האלה לא מספיקות, במקום המילה תשפטני עם תף, הסופר כתב שופט עם תת. אלה אינן טעויות איות סבירות. מדובר על מילים שונות לחלוטין. אין כאן רק חילופי אותיות דומות, אלא שינוי משמעותי באיות. זו בעיה אמינות טקסטואלית מהותית ביותר. התבוננות בכתב היד כולו מעלה שלל בעיות אחרות. ב-4Q88 האותיות בלתי אחידות. אין עקביות, ולעיתים הן בלתי ניתנות לקריאה. ניכר כי זו איננה כתיבה של סופר מקצועי, אלא כתב יד של סופר מתחיל שאינו בקיא בטקסט. הניסיון לבסס הוכחה על כתב יד המכיל שגיאות כתיב כה רבות לא יכול להיחשב כרציני. ואם כל זה אינו מספיק, בעיה נוספת עולה מתוך הטענה המרכזית של המיסיונרים. לטענתם, 4Q88 משמר קריאה מקורית של המילים קרו ידיי ורגליי במקום כארי ידיי ורגליי. אבל התבוננות מדוקדקת במילה קרו מעלה כי היא איננה מוצגת כלל וכלל. נסו בעצמכם לזהות בכתב היד את המילה קרו. אפילו המפנח החובבני ביותר יבחין כי האות האחרונה, ו', במילה שמוצגת כקרו, חסרה לחלוטין. הבנת את זה, מר ברוך? האות שעליה המיסיונרים מבססים את טענתם במטרה להוכיח את הסתרת הטקסט המקורי פשוט איננה מופיעה בקטע שהם בעצמם מציגים. אולי כתוב כדרקון ידיי ורגליי, אולי כבבון ידיי ורגליי, אולי כבטמן ידיי ורגליי, אולי כסת פוסטל או דוקטור גולן ברושי ידיי ורגליי? לסיכום, המיסיונרים מבקשים להוכיח כי הרבנים שינו אות אחת בפסוק י"ז שבפרק כ"ב בתהילים, מתוך התבססות על מקטע קצר ועמוס בשגיאות כתיב שנכתב בידי סופר שאינו מקצועי, ולמרות היעדרה של האות היחידה שעליה מתבססת הטענה כולה. פדיחה אגדית.